אתה יודע אם פה זה מטבע חוץ? לא, אני לא יודע, אין לי מושג. סליחה, כאן זה מטבע חוץ? כאן זה העו"ש ותוכניות חיסכון, מטבע חוץ זה למעלה. תודה. כן, אדוני, מספר חשבון, בבקשה. לא, לא, הזקן הזה לפניי, תעבור אותי, בבקשה. מה אתה מחלק לי תארים, אדוני? אתה תגמור את העניינים שלך וגמרנו, מה אתה מחלק לי תארים? אני לא מחלק, פשוט תעבור אותי, זה... אדוני, אני אומר, בחוצ'יק, אני אומר, תגמור את העניינים שלך בגלל אנשים שכמוך, המדינה הזאת נראית כמו שהיא נראית. סליחה, אני מבקש לא לריב כאן בבנק. לא לריב כאן, מה המספר חשבון שלך? לא, אין לי חשבון, אני באתי בגלל ה... תראה חשבון חדש. לא, אני באתי בגלל ה... משכנתה. לא, בגלל ה... הלוואה. לא, אני באתי בגלל ה... מטבע זר. לא, באתי בגלל ה... למה באת? בגלל המזגן. נורא חם, אני צריך שם שלנו את זה.